בטח, מה קשור לעזרת השם? כמו ששאלו אותי, האם אפשר להרוויח מיליון דולר פה לפני שלא מרוויחים גם שם עוד מיליון דולר? מה קשור? מה שאפשר להרוויח מרוויחים? ואתה, כל מצווה תיתן לה את הכוח, תשמור שבת. תתן להדליק נרות, תשמור שעה. שבת הבא תשמור שעתיים. ככה זה. צריכים ללכת, כמו שיצר עובד עלינו, גם לארץ צריכים לעבוד עליו.